שלום לכם. הפעם אני רוצה להרחיב את מה שדיברנו עליו בפעמים הקודמות, ולהראות משהו שאני מחשיב למאוד יפה ושימושי, אבל המחיר יהיה שאני הולך לנפנף קצת בידיים ולוותר על להיות פורמלי עד הסוף. אני מקווה שתסלחו לי. בפעם הקודמת ראינו שאפשר לתרגם את הבעיה של ספירת מסלולים בגרף לבעיה של חישוב חזקות של מטריצה. אם A הייתה המטריצה המייצגת של הגרף, אז A בחזקת n כללה את מספרי כל המסלולים מאורך n בדיוק, מצומת אחד בגרף לאחר. לכל זוג צמתים כזה ולכל n אנחנו מקבלים מספר. כלומר, לכל זוג צמתים יש לנו סדרת מספרים אינסופית. אחת הדרכים שבה תיארנו סדרות מספרים אינסופיות בקורס הייתה באמצעות פונקציות יוצרות. כזכור, פונקציה יוצרת הייתה סכום אינסופי שכלל את איברי הסדרה כשהם מוכפלים בחזקות של משתנה כלשהו שקראתי לו x. הראיתי שאפשר להתייחס לסכום כזה בצורה פורמלית ומדויקת לגמרי וגם למצוא ייצוג קומפקטי עבורו במקרים רבים. למשל, הראיתי שאת הפונקציה היוצרת עבור הסדרה 1, 1, 1 וכן הלאה אפשר לכתוב בתור 1 חלקי 1 פחות x. את הדבר הזה הכללנו למקרה של חזקות של מספר a שמוכפל ב-x. הסכום הזה יצא שווה ל-1 חלקי 1 פחות a כפול x. ועכשיו מגיע החלק שבו אני מבקש שתאמינו לי. אפשר לעשות את אותו הדבר גם עם מטריצה a ולא רק מספר. כלומר, אני יכול לכתוב את השוויון למעלה והוא יהיה נכון פורמלית כאשר x מוכפל בחזקות של מטריצה ריבועית a כלשהי. הנימוק לכך שזה נכון הוא שאחרי שאנחנו מגדירים על מטריצות פעולות חיבור וכפל, הן מתנהגות בצורה דומה מאוד למספרים רגילים, מה שבמתמטיקה נקרא חוג. יש שתי תכונות חשובות שכן הולכות לאיבוד. אין קומוטטיביות של כפל, ולא בכל מטריצה ששונה מ-0 אפשר לחלק. אבל התיאוריה של פונקציות יוצרות עובדת ברובה מעל כל חוג, לא רק זה של המספרים הרגילים. ומכאן שאפשר להצדיק פורמלית את הטענה שאמרתי, אבל לא אעשה את זה. במקום זה ננסה להבין מה בעצם יש לנו ביד. באגף שמאל של המשוואה יש לנו סכום של איברים. האיבר הכללי של הסכום הוא a בחזקת n כפול x בחזקת n. כלומר, זו מטריצה של המסלולים מאורך n בין צמתים בגרף ש-a מתארת, כשכל מספר כזה מוכפל ב-x בחזקת n. לכן, אפשר לחשוב על הסכום האינסופי כולו בתור מטריצה שכל כניסה שלה היא פונקציה יוצרת עבור מספר המסלולים הכולל בין הצמתים שמתאימים לאותה כניסה. אגף ימין הוא קצת יותר טריקי. החלפתי את המספר 1 בנוסחה המקורית במטריצת היחידה i שראינו קודם, אבל מה המשמעות של חלוקה? ובכן, כמו שבמספרים רגילים יש מושג של הופכי כפלי, כך יש גם במטריצות, ויש שיטות למצוא את ההופכית של מטריצה ולבדוק אם קיימת כזו בכלל. במקרה הנוכחי אני יכול להבטיח שתמיד קיימת כזו ואפילו להראות לכם, ללא הוכחה, נוסחה שמחזירה את מה שיש בכל אחת מהכניסות שלה. אני אראה את הנוסחה כאן, אבל אני מזהיר שהיא דורשת היכרות עם אלגברה לינארית. עדיין, עדיף לדעת שהנוסחה קיימת ולחזור אליה כשלומדים אלגברה לינארית, מאשר לא להכיר אותה בכלל. הנוסחה הזו מחזירה לנו את הפונקציה היוצרת של מספר המסלולים מהצומת i לצומת j בגרף שמיוצג על ידי a. מה שיש לנו בנוסחה הוא שימוש בפונקציה שנקראת דטרמיננטה, שלוקחת מטריצה ומחזירה משהו שמחושב בצורה לא טריוויאלית מהכניסות שלה. במקרה שלנו המשהו הזה יהיה פולינום. הפונקציה היוצרת היא המנה של שתי דטרמיננטות כאלו. התחתונה היא הדטרמיננטה של i פחות x כפול a. העליונה היא הדטרמיננטה של אותה מטריצה, אבל כשמוחקים ממנה את השורה j והעמודה ה-i וכופלים את הכל במינוס 1 בחזקת i פלוס j. מי שמכירים אלגברה לינארית אולי יזהו את מה שקורה למעלה בתור מה שנקרא מטריצה מצורפת, אבל לא חייבים להכיר. הנקודה היא שזה חישוב שלא קשה לבצע. לכל הפחות לא קשה לומר למחשב לבצע אותו. והתוצאה שלו היא פונקציה יוצרת רציונלית, כלומר מנה של שני פולינומים.
כבר ראינו בעבר פונקציות יוצרות שכאלו, ומה הדברים הנחמדים שאפשר להגיד על סדרות שיש להן פונקציות יוצרות כאלה. למשל, שאפשר לתאר אותן עם נוסחת נסיגה, שהמקדמים שלה מופיעים בצורה די ישירה במחנה של הפונקציה היוצרת. כמובן שלראות דוגמה זה תמיד דבר טוב, אז ניקח את האוטומט שנתתי בתור דוגמה אי שם בתחילת הנושא הזה. הנה דוגמה לקוד פייתון שמבצע את החישובים בפועל, מוצא את כל הפונקציות היוצרות על פי הנוסחה שהצגתי. למשל, יוצא לנו שמספר המסלולים מהצומת שבגרף מסומן על ידי הקבוצה הריקה לצומת שמסומן על ידי הקבוצה 1-2, המספר הזה נתון על ידי הפונקציה היוצרת x בריבוע חלקי 1 מינוס 2x. לכפול פונקציה ב-x בריבוע זה להזיז את הסדרה שלה 2 מקומות ימינה ולדחוף אפסים. אז הפונקציה היוצרת הזו מתארת את הסדרה 0, 0, 1, 2, 4, 8 וכן הלאה. בדיקה ישירה על הגרף תראה לכם שזה אכן מספר המסלולים בין שני הצמתים הללו. עכשיו, דמיינו שאתם יכולים לעשות את זה על גרף בין 100 צמתים ולא 4, בעזרת אותו קוד פייתון שהראיתי. זה מה שיוצא לנו מהדברים הללו. אני מקווה שגם אם לא הייתי מובן עד הסוף, כן הצלחתי לשכנע שיש פה משהו מעניין ששווה להכיר. להתראות.